אחת מהבעיות הנפוצות של המטופלות שלנו זה דלקות חוזרות בדרכי השתן. זה שורף, זה כואב, זה טריפת שתן, זה מצב ממש לא נעים. רוב המוצרים בחוץ לא יעילים, מה לעשות? לא יעילים. אז לא היה לי ברירה, גם פה הרכבתי שילוב שברוך השם, נשים יוצאות מדלקות חמורות, גם שזה אקוטי כרגע פעם הראשון, או גם נשים שהגיעו אליי אחרי 10 שנים, 15 שנים, כן, יש גם כאלה, של דלקות חוזרות כל הזמן, דלקת כרונית. היוטיקל הזה זה הפתרון, הוא אנטיביוטי, אנטי-דלקתי, הוא מרגיע את הכאב, הוא משמיד את החיידק שיש שם, ועובד מאוד מהר. אני בדרך כלל משלבת את היוטיקל ביחד עם שילוב הומיאופתי, והלוואי שכל הברכות שקיבלתי על זה התגשמו. מאוד מומלץ לכל אישה שסובלת דלקות חוזרות בדרכי השתן. זה הפתרון, בעזרת השם. שיהיה רק טוב.